זה הנוף מהבית הישן שלי במצפה רמון. היום אני גרה בעיר הגדולה, נתניה. זה אחי, גם זה, וגם זו, וגם זו, וגם זו. זו המשפחה שלי. וזאת אני, קוראים לי שי אמבר. איך זה כל כך הרבה ילדים בבית? אני אוהבת ממש. הרבה ילדים, הרבה בלגן. כל אחד בתורו ישים משהו. אנחנו גדלים אצלנו כמשפחה מסורתית, יהודית. וכן יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. השבתות הרבה יותר רוחניות, זאת אומרת, שי שרה וים שרה ורז שרה, ויש פה מקהלה עליזה, יש פה שמחה. אנחנו רוצים לברך את שי, שתצליח בבית ספר למוזיקה. אמן. שי המבר והמשפחה באו אלינו. שלום לשי. שלום. שלום לצוות המשפחה כולה. אז שי, מה העניינים? ברוך השם. בת 13? כן. מתי התחלת לשיר? מאז שאני קטנה, אבל ככה בזמן האחרון אני יותר לומד פיתוח קול ויותר מנסה להתקרב לעולם הזה. איך היא שרה? כן, אתה אוהב איך שהיא שרה? היא לא מציקה לך בצורת השירה שלה? בשיעורי בית. בשיעורי בית גנב שלי. איזה מוזיקה את אוהבת לשמוע? האמת שאני רגילה לשמוע הכל. אנחנו שומעים הרבה סגנונות בבית. מה את אוהבת אבל? אני אוהבת גם סגנון כזה בלדות כאלה, אתה יודע, רומנטי וזה, וגם ים תיכוני, אבל יותר ערבי כזה. איזה זמרים למשל? כל מי שפה. כל מי שפה. כל מי שפה. איך המוזיקה שלי בעיניי? שלך? כן. מדהימה. תודה. אתה הכי טוב בעיניי. סוף מישהו מעריך. הורים, זה השלב שאנחנו נפרדים, נשארים עם שי לבד, לא לדאוג לה. אז מה תשאירי לנו, שי? את שיר תקווה של מירי מסיקה. בבקשה, ממי, בהצלחה. היום הזה הוא ההתחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא היום אולי עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר, אין איש יודע. וואו! איזה יופי, את שרה! אתה רוצה מה? אתה שומע? היא גם חותכת את הטקסט אחרת, יש לה את הטעם שלה. נהדרת. תודה רבה. משהו, יואו. בוא נשמע עוד שיר. אוקיי. הבאתי שיר כן. בצרפתית. את מדברת צרפתית? לא, יש לי חברות צרפתיות, אני גרה בנתניה, יש הרבה צרפתים. אז מצאתי לי איזה צרפתייה צמודה ככה, כי זה שיר שאני מאוד אוהבת. קוראים לזה No me quitte pas. שיר קצת מוכר. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout pour s'oublier, qui ne s'enfuit déjà, oublier le temps de malentendus, le temps perdu, à savoir comment oublier ces eaux qui tuaient parfois, à couler parfois, lequel bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des peines de pluie venues du pays où il est pas. J'oscaserai la terre juste après ma mort pour t'ouvrir ton cœur, moi et dans lumière. Juste après un domaine où l'amour s'en va, où l'amour s'en noie, pour tout s'irarrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. If you go away. אני מדברת להגיד. בקטנה. אוקיי, בוא נעצור את זה כי את הורסת אותנו, יפה. צ'יבו. כן, בבקשה. שלא ייגמר לעולם. כן, אתה... זה מה שנקרא, אתה אומר, אתה יכול להישאר בבית ספר מעבר לשעות הלימודים. לגמרי. האמת אם היה לי חלום,
מעבר לזה שאני אצליח בתור זמר ולכתוב ולהלחין, זה להפיק אלבום. וכשאני שומע את הקול שלה ורואה אותה, הייתי... בא לך להפיק לאלבום בא לי כבר. לרקום עוד חלום, שזה להפיק לאלבום. כאילו היא כבר מוכנה לאלבום, אתה אומר. היא מוכנה לגמרי לאלבום, כן. לאלבום מיוחד אבל. אני מתרגשת. אני גם רוצה להפיק לך אלבום. אני אשמח. זה יהיה לי ממש כבוד לעבוד איתך, כי יש לך עומקים ואישיות, שעוד לפני ששרת אני כבר ראיתי אותה, עכשיו גם שמעתי אותה. אני מרגישה שאני ארוויח מזה, ושאני יכולה ללמוד ממך, ואולי גם את יכולה ללמוד ממני על הדרך, ושאפשר לעבור תהליך יפה ביחד. ואת נהדרת בעיניי. תודה רבה. יורם? אני אפיק לך תוכנית. אני חושב על זה שבגיל 13, לך אחורה לדורות שלי, ילד עמד ושר. זאת אומרת, זה הכל. היום הם באים הרבה יותר מוכנים. הם לומדים כבר בגיל הזה, הם כבר יודעים איך לעמוד, הם כבר שרים גם בשפה אחרת. אני לא רואה את עצמי בגיל 13 שר בצרפתית נמקי טפה. בחלום בלילה. אגב, מתי יש לו תוכנית אחרת לגמרי? עדיין קשה לי להבין שאת בת 13, אולי תחכי עוד שנה, שנתיים, ואז תהיי בת 13. טוב, יקירתי, היה לך אודישן מאוד מאוד יפה. תודה רבה. תקשיבי, ראיתי כמו שזה, שהוא בכה. כל כך נוגעת ללב שהיא הראשונה מכל מי שראינו שאני רוצה לעבוד איתה, ואני אבק איתך, משה, עד כלות. את לא יכולה קודם כל רגע לבחור מישהו אחר. בטח שאני יכולה. אני מסתכל עליה, אני יכול לתת לה הרבה ממה שהיא לא מכירה, והיא זמרת מצוינת, ואני רואה כוכבת, רק צריך לעזור לה בכמה אני דברים. יכולה לתת לה הרבה ממה שהיא לא מכירה, ממה שהיא כן מכירה, ממה שהיא עוד תכיר, ממה שהיא כבר שכחה. אני אתן לה את כל הנשמה שלי. מה שנסתמן, לפי דעתי, שבבית הספר הזה, למתי, למשה ולי יהיו 3 תלמידים, ולה 37. יש לי הרבה מקום. אין בעיה, 37. קרן או משה? זאת השאלה. שבוע עובר ושי מגיע שוב לבית הספר לחדר המורים. שלום. אהלן. הלכתם על אותה חולצה, אותו גוון. תמיד הלכנו אותו גוון. איך מרגישים? מתרגשים. היום בעצם אתם צריכים להתמודד עם סוג של הודעה, ואנחנו רוצים לראות איך אתם מתמודדים איתה. אוקיי. ההודעה היא, התקבלת לבית ספר למוזיקה. בבית ספר שלנו, כל תלמיד מקבל מורה אישי, בעצם המורה הוא זה שבחר את התלמידים שלו. מוכנה? כן. בבקשה! כמה רבנו עלייך. לא יודעת כמה רבנו עלייך. זה אחת הזכיות בחיים שלי, אני חושב. לעבוד איתך. מהרגע שאת בבית ספר יש לך ילקוט. מה שרציתי 10 תלמידים כבר ממלאים את תמונת המחזור.